داون بشير داون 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 بشير داون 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 بشير داون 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 بشير داون يس يس كومبوليس يس يس كومبوليس. אנחנו משוחחים למי שהצטרף אלינו עכשיו עם אדם בשיר, פליט שנמלט מדארפור שבסודאן בגיל 14 והשאיר למעשה את משפחתו מאחור. היום אנחנו צריכים שהוא יהיה בבית משפט בינלאומי. דבר שני שכולם צריכים לדעת, היום אין ממשלה בסודאן בכלל. נגמר את הממשלה בסודאן. רק בסוף 2002 הגיעה ממשלת אסלאמית טרור והכניס לשם כוחות של מילישיות שקוראים להם ג'נג'וויד. המילישיות האלה שורפים את כל הכפרים ושרפו כבר. לא נמצא אף אחד שם. אף אחד לא נמצא שם. כולם ברחו למדינות אחרות, וחלק מהם, החלק הגדול של 3 מיליון, שנמצאים עכשיו במחנות פליטים. מחנות, אתה לא יכול לחשוב איזה מחנות שיש שם. זה מחנות של מוות. עשיתי קשר איתו והוא עזר לי שהם נמצאים שם. עכשיו כששמעת על ההחלטה הזאת להוציא צו מעצר בינלאומי לעומר אל-בשיר, הנשיא המכהן של סודאן, שמואשם בפשעי מלחמה ובפשעים נגד האנושות, אני מניחה שמצד אחד זה מדאיג אותך, כי אתה אומר בעצמך שיש עכשיו מהומות כתוצאה מזה, ומצד שני זה גורם איזו תחושה של צדק, שמתחיל לעשות צדק. איזה הרגשות יש לך? אני עכשיו מחכה שיתפסו אותו, שיאסרו אותו. זה מאוד חשוב שיאסרו את הנשיא סודאן ועוד אנשים שמעורבים ביחד, אז אולי יהיה רגוע. ויש שקט לכל אחד יחזור הביתה ולחשוב טוב טוב איך אנחנו בכל העולם באינטרפול ינסה לתפוס את נשיא סודאן. של העם הסודני הכל, ואנחנו יכולים לחזור לשם יום אחד. זה בדיוק כולנו מחכים לזה.